אז שלום לכולם, ברוכות וברוכים הבאים לברווזגומי, פודקאסט על כל מה שעושה כיף לנשות ואנשי תוכנה. אני ויקי קלמנוביץ', מנהלת פיתוח בגלוץ. מזל טוב. תודה, תודה. ואיתי נמצאת היום לירון יוסף, דירקטור אינג'ינירינג בקייטו, שקייטו היא פלטפורמה בענן שמספקת את כל צורכי הרשת הארגונית והבטחת המידע. היום אנחנו הולכות לדבר על הקמת צוותי תשתיות, למה, איך וכל מה שקשור בעצם בעולם הזה של צוותי תשתיות ועולם של תשתיות באופן כללי. אז בואי נשמע קצת עלייך. לירון, מה שלומך? מעולה, מעולה. איך עובר הבוקר? אחלה בוקר, חוץ מהפקקים, הכל טוב. כן, כן, הפקקים. אני גם נזכרתי בזה כשהייתי בדרך לפה. עצרתי איזה שתי תחנות לפני, רק כדי ללכת את זה ברגל, כדי לא לעמוד את הדרך למגדל. אבל בסדר. אז קצת עלייך, בואי נכיר אותך טיפה. טוב, אז כמו שאמרת, אני דירקטור אינג'ינירינג בקייטו. הגעתי לקייטו לפני שנה וחצי. לפני כן עשיתי כל מיני תפקידים, בעיקר בעולמות הקלאוד, ניהול של קלאוד, הייתי בסטארט-אפים קטנים, בחברות גדולות, באמת התחלתי בכלל בצבא, באמת קריירה קצת מאוד ורסטילית, אבל בעולם הקלאוד. אני חושבת שלמרות שהקריירה ורסטילית, בעצם העולם הזה של תשתיות הוא די חוזר על עצמו כאילו בדומיין שאת מתמחה בו. כאילו זה באמת הרבה מאוד צוותי אינפרה, צוותי פלטפורם, הרבה מאוד כאילו מגיעים לנקודה הזאת שמתחילים לחשוב בכיוון, נכון? כן, נכון. ואני חושבת שזה מגיע מנקודה מסוימת. זאת אומרת, כשהייתי בסטארט-אפים קטנים, קטנים מאוד, באמת הצורך הזה לא כל כך עלה. והתחיל לעלות ברגע שנחשפתי לחברות יותר גדולות, בעיקר בחברה האחרונה שהייתי בה, שהייתה יותר גדולה, ואז ממש ראיתי את הצורך הזה של התשתיות, של הפלטפורמה, של לאסוף ולאגד את כל הדברים האלה, ואיך לייצר יותר פרודקטיביטי. לכל המפתחים. גם בטח אם היית מגיעה למקומות האלה של סטארט-אפים קטנים לפני, היית מזהה דברים מסוימים שזיהית אותם אחר כך, כשזה צף בעצם בחברות יותר גדולות, כי זה בגלל המגניטוד, כאילו. כן, גם. אבל באמת הבעיה הזאת היא פחות בעיה במקומות מאוד קטנים. כי במקום קטן, אז צריך איזושהי תשתית, אז כותבים אותה, והיא dedicated לצורך, ואין הרבה צרכים, הרבה צוותים אחרים שיצטרכו את אותו דבר, אז אין פה בזבוז, אין פה בעיה של productivity. מתי זה כן בעיה? שארגון גדל. ואז אנחנו רואים שבעצם יש דברים שלוקחים לנו הרבה יותר זמן, וצוותים עושים את אותם דברים, כל אחד פותר את הבעיה הנקודתית לו, אנחנו מבזבזים זמן, לא יעילים. כן, אז מה היה המבנה בעצם, פה עשית איזשהו תהליך כזה של הקמת צוותי תשתית, אז איך בעצם נראה, מה היה המבנה של הצוותים לפני זה, לפני השינוי כלומר? אז בעצם אני הגעתי לפני שנה וחצי בערך לקייטו, כשהגעתי זה היה כחלק מתהליך של גדילה. זאת אומרת, זאת הייתה קבוצה חדשה, קיבלתי צוות אחד מקבוצה אחרת, ובהמשך עוד צוות קטן מקבוצה אחרת, ואני חושבת שכבר בהתחלה היה מאוד ברור גם להנהלה הבחירה שצריך שאנחנו גדלים וצריך פה משהו שיאגד את התשתיות. אבל רגע, איך זה היה נראה? היה back-end, היה front-end, היה DevOps, כאילו איך זה היה נראה? צוותי full-stack, בעצם כל הצוותים שלנו הם צוותי full-stack. גם היום כל צוותי המוצר הם צוותי full-stack. וככה גם הצוות הראשון, זאת אומרת גם זה התחיל מצוות מוצר אחד שעשה הכל. בהמשך כשהגדלנו את הקבוצה, אז בעצם עשינו איזשהו פורק רק לצוות האינפרה, שצוות האינפרה גם נראה לנו מאוד הגיוני בהתחלה שזה יהיה צוות פול סטאק, שמתעסק גם בהיבטי בקאנד, גם בהיבטי פרונטאנד. הצוות שאת אומרת היום הוא נחשב צוות מוצר, הוא לא היה בטח צוות מוצר אז, נכון? כאילו, לא ידעתם שהוא מוצרי לגמרי. אז הצוות הראשוני היה צוות מוצר. שגם עשה אינפרה. שעשה גם, כן, כן, כי באמת זה איזשהו תהליך כזה שהחברה עברה, שעברנו.
ואז כשהבנו, אוקיי, צריך עוד צוותים וצריך גם לתת תשתיות לשאר הקבוצות, אז הבנו שצריך פה משהו שהוא מעבר, צוות שהוא dedicated לתת שירות לשאר המפתחים, לעבוד על הפרודקטיביטי של שאר המפתחים. ואז הקמנו בעצם את צוות התשתיות. רגע, לפני ההקמה של צוות התשתיות, אמרת קודם שזה התחיל להיות מורגש בארגון, שמשהו מתחיל לכאוב, שמשהו לא עובד כמו שצריך. אז איך זה בא לידי ביטוי, הכאבים האלה? כן, ההבנה שחבל לכתוב משהו כמה פעמים, ושיש כל מיני כאבים שבעצם נופלים, כי אף צוות מוצר זה לא באמת בדומיין שלו, ומישהו צריך לבוא ולאסוף בעצם את התשתית הזאת, את הדברים שהם common, ו-to own them, שנקרא. זאת אומרת, כאילו, בגדול, זה היה כאילו דברים שנופלים בין הגבולות של בין הצוותים ו-reusability. נגיד מישהו ששם לב שדברים הם לא reusable, שכזה כל צוות עושה לעצמו, נכון? כן. מגניב. ובאמת גם הבנה של איך אנחנו מגדילים את הפרודקטיביטי. מה אנחנו עושים כדי לעזור למפתחים לפתור את הבעיות, בעיות יום-יום. כואבות שיש להם. הביד לוקח יותר מדי זמן. כמה פעמים שמעת את זה. דברים כאילו נורא נורא קטנים שבסוף... אני חושבת שבאחד התפקידים הקודמים שלי היה ביד שהיה לוקח 8 שעות. וואו. זה מזעזע בעיניי. מזעזע. לא נעים. כן. או מה צריך לעשות, דרך חתכתים שצריך לעשות כדי להוסיף איזשהו value לקונפיגורציה. דברים שהם... כאילו נורא נורא קטנים, ובהתנהלות של חברה מתישהו אנשים מקבלים את זה, אבל אז שמישהו בא ופותר לך את הכאבים הקטנים האלה, כן. וואו. כן, כן. זה מעניין, כאילו מה שאת אומרת בעצם זה שבאתם גם לקראת המפתחים עצמם, שהיו כאילו מה שאת מזכירה לי זה, נגיד אצלנו יש איזשהו צוות, היה אצלנו איזשהו צוות שהוא סוג של ספורט, והם היו, כאילו, אנחנו בנינו איזושהי מערכת שהיא מאוד, כאילו, oriented לדב, לדב, כאילו, לא תכננו שזה יצא החוצה, ובאיזשהו שלב התחילו להשתמש בה. ואז, כאילו, כשאנחנו רואים שיש לנו בעצם לקוחות, שיושבים בחדר לידינו וכזה, והמערכת היא לא כיף, כאילו, לא usability, to that first, או customer facing first, זה. ואז, כזה, התחלנו לתקן להם כל מיני דברים קטנים, וזה... אנשים כאילו עפו על זה, וואו, עשית שכשאני לוחץ על הכפתור הזה, אז הוא הופך ללא יודעת ירוק, איזה מדהים, כאילו דברים קטנים. אז לפעמים זה ממש ככה. יש לזה אפקט מטורף. לפעמים זה ממש ככה, זה הדברים הקטנים שעושים את ההבדל. כמובן שיש גם הרבה דברים גדולים, ופתרון של בעיות הן הרבה יותר מורכבות, גם את זה יש, בגלל זה התעסקות בצוותי תשתיות היא מאוד מעניינת, כי זה... כן. בדרך כלל צוותים שהם מאוד ורסטיליים, ויש להם הרבה לקוחות, אבל בסוף הוואליו הוא גדול. כן. הפיתוח, כל ארגון הפיתוח כבר נראה סביבות ה-150. וואו, מטורף. מפתחים, משהו כזה. מטורף. And counting. כן. איך מתקשרים צורך כזה לנהל? כי את אומרת, זה נותן הרבה value. אני מניחה שכאילו הסתכלתם על velocity ומדדתם כמה זמן לוקח כל דבר. כאילו, איך מתקשרים להנהלה? אני צריך עכשיו לעשות שינוי ארגוני ענק. אז פחות המטריקות, פחות המדדים, אלא יותר הבנה של באמת ראינו ש... וגם ההנהלה, באמת לזכות כל ההנהלה הבחירה פה, יאמר שהייתה פה הבנה מ-day one שצריך פה התעסקות בתשתיות. צריך גם... לא מובן מאליו בכלל. נכון, מדהים. מאוד לא מובן מאליו. אני אגב... בגלגול הקודם שלי, בחברה הקודמת, הייתי ממש צריכה לבוא ולשכנע את ההנהלה, שצריך לתת את המקום הזה, וזאת לא הייתה מלחמה פשוטה, אבל כן מלחמה שניצחנו בה. שבעצם הקמת שם גילד התשתיות. כן. את יכולה לספר על זה קצת? כן, בטח. אז באמת המקום הקודם היה קצת יותר גדול, והיה איזשהו סינכרון בין כל הקבוצות והצוותים,
ובאיזשהו שלב הרגשתי, אוקיי, יש פה הרבה דברים שהם ככה נופלים בין, גם נופלים בין הכיסאות, גם אנחנו די לפעמים עובדים על אותם דברים, mm-hmm. וכן צריך פה, צריך פה צוות שיקח אחריות יותר על דברים, גם אם אנחנו מחלקים בין, אחריות בין הקבוצות, זה עדיין לא הספיק, כי בעצם היה את העניין של ה-accountability, וההתמחות, זה גם התמחות להתעסק בתשתיות. אבל תגידי, נגיד שיושבים עושים עכשיו תכנון רבעוני, או לא יודעת, כנראה תכנון רבעוני, יושבים מובילים של כל מיני קבוצות, את אומרת ארגון גדול, אתם רואים כאילו איפה, או לפחות כאילו צריך להיות מדובר איפה, יש דברים שחופפים, איפה כאילו, יכול להיות שאנחנו נצטרך את הקבוצה הזאת, יכול להיות שאתם תצטרכו את זה, אז למה לא להפריד נגיד שם? להגיד אוקיי, אתם תהיו אקאונטבל ברבעון הזה על זה, ואתם תהיו אקאונטבל על הדברים האלה ברבעון הבא. ברגע שזו אותה פלטפורמה, כן. ובעיקר, בעיקר אני רואה את זה קורה בעולמות הקלאוד, בעולמות המייקרו סרוויסז, כשמדובר באותה פלטפורמה ואותו מייקרו סרוויס צריך את אותם דברים, והכל רץ באותו אקו סיסטם, פתרון צריך להיות אותו, בדרך כלל עדיף שהוא יהיה אותו פתרון. אפשר לעבוד על דברים שהם דדיקייטד, אבל ממש אני חושבת בחברה הקודמת שלי ממש ראיתי את הבעיות שזה יצר, ואז יצאתי לאיזושהי דרך של שכנוע של ההנהלה הבחירה שזה מה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים אנשים שיתעסקו בתשתיות. בסוף התשובה הגיעה במודל של גילדה, שהוא גם מודל מוצלח, יש לו גם יתרונות, חסרונות, לעומת צוות שהוא dedicated. בהתחלה הגיעה גילדה עם איזשהו capacity מוגבל, אז יש גבול למה כן אפשר לעשות בגילדה הזאת. היתרון היה שבאמת היו נציגים מרוב הצוותים, שזה מדהים. בעצם רוב הצוותים... כי לפני זה הם לא תקשרו יותר מדי ביומיום שלהם אחד עם השני על הדברים האלה. גם לא תקשרו, אבל גם הם הלקוחות של עצמם. הם מבינים מה הם צריכים. הם לא רצו 20 פרוטוקולים על כל מיקרו סרוויס פרוטוקול חוזה חדש. כן, והם מבינים את הכאבים שלהם. זה לא איזה צוות חיצוני שמגיע ואומר, הנה פתרתי בעיה X, אבל בעצם יש להם בעיה Y. כן. טוב, עובדים על ממש, וגם הקשר לצוותים הוא מאוד מאוד ישיר, שזה מדהים, וזה אחד היתרונות הגדולים בגילדה. החיסרון היה באמת... הכמות של הדברים שאפשר לקחת והאונרשיפ שאפשר לתת, כי זה בעצם לא צוות. זה בעצם אסופה של אנשים מצוותים שונים, אז גם יותר קשה לניהול, יותר קשה לקחת אונרשיפ. איך חוגגים הצלחה של משהו כזה, שהוא תשתיתי? וגם בגילדה, גם לא צוות, גם לא פיצ'ר, כאילו. כן, שאלה ממש טובה. אני חושבת שהמדד הכי טוב מבחינתי, המדד הכי טוב להצלחה, זה השימוש. בעצם כמה משתמשים, כמה בוחרים להשתמש בעצם בכלים, בתשתיות, בדברים שהצוות הזה, שהגילדה הזאת בנתה. וברגע שאנחנו רואים שיש אדופשן, זה המדד הכי טוב להצלחה. כי בכל המקומות שהייתי בהם, היה אפשר, צוותים יכלו לבחור. יכלו לבחור להשתמש בכלים הקומון, הכלים שהם מספקים להם, או לבנות משהו dedicated משל עצמם. וברגע שבוחרים כן להשתמש, כי זה יותר נוח, כי זה יותר מהיר, כי זה עושה להם את החיים יותר קלים, פה הצלחנו. מדהים. כן. מדהים ממש. אז שם בחרתם בעצם במודל גילדה, מה עשיתם פה? פה מלכתחילה יצרנו צוות שהוא dedicated, שהוא בעצם יאגד את כל צורכי התשתיות. ושוב, אני חוזרת לזה שזה התחיל כצוות full stack. ועברנו גם שם איזשהו תהליך. הצוות התחיל כ-full stack, אבל כן היו אנשים שהם יותר עם... back-end oriented, אנשים שיותר front-end oriented, יש אנשים שהם ככה באמצע, וככה התנהלנו בין משימות back-end למשימות front-end, ובאיזשהו שלב ראינו, אוקיי, זה משימות שונות לגמרי, יש אופי שונה לגמרי,
הן גם לא כל כך קשורות, כי אם בצוות מוצר, את אומרת, אוקיי, אנחנו רוצים איזשהו פתרון שהוא end-to-end, שזה רוב הצוותים שלנו, או רוב הצוותים בקבוצה שלי, זה make sense שזה יהיה ממש פתרון שהוא end-to-end, כאן זה לא ככה. הפתרונות הם נקודתיים, זה כלים לפרונט-אנד, אם זה פרונט-אנד זה קומפוננטות מסוימות, יש ספריות, יש גיידינס מסוים איך לכתוב לפרונט-אנד, ואם זה בק-אנד, אז זה ממש כלים לבק-אנד, תשתיות, לייבריריז, קומפוננטות מסוימות שהן מאוד בק-אנד אוריינטד, ובעצם המצב הזה יצר איזשהו ניתוק, גם פנימי, בתוך הצוות. ככה שהבנו שאוקיי, אפשר להפריד, זה שני דברים שונים לגמרי, וכל דבר כזה, כמו שאמרתי, אני חוזרת למומחיות. לכל אזור כזה יש באמת מומחיות. והבנו שיותר נכון שיהיו אזורי מומחיות ולהפריד בין הצוותים. שזה אגב בקבוצה שלי שני הצוותים היחידים שהם מופרדים, כל שאר הצוותים הם צוותי פול סטאק. אז בעצם זה היה מוגדר כבעיקר כלים שרוצים לתת למפתחים? זה לא היה, כאילו לא היה גם משימות של כזה, לא יודעת, צריך עכשיו בפייפליין הזה לתת איזשהו משהו נוסף כדי שהוא יעמוד בסקייל מסוים, לא יודעת, כאילו דברים שכן משפיעים על, על הרבה צוותים בתוך החברה. לא רק כלים, זה גם כלים, גם לייבריריז, פתרונות מסוים, קומפוננטות שהם, אפילו קומפוננטות פרודקשן, ממש שהם, שצריך אותם שהם בקור, אבל הם יותר תשתיתיות. שהן עוזרות בתוך כל האקוסיסטם הזה, בתוך המוצר של קייטו, צריך קומפוננטה שהיא תשתיתית, שעושה משהו מסוים. נגיד אם הם מייצרים עכשיו לייברי, איך את גורמת לאדופשן של שאר הצוותים? כאילו איך הם, צריך להגדיר את זה איתם מראש, להכניס את זה לרודמפ, או שכאילו פשוט אומרים להם, הנה עשיתי, אז יאללה, עכשיו אתם עשיתי עם כל דבר שאתם עובדים עליו, ועובדים על זה, על להטמיע את הלייברי החדש שבנינו. כאילו איך עושים את זה? לא, אז אנחנו לא עושים, אנחנו לא מכריחים אף אחד להשתמש בתשתית, זה באמת אחד מהאג'נדות שלי, אני לא מכריחה להשתמש בתשתית, תשתית צריכה להיות מספיק טובה, כדי שירצו להשתמש בה. אז אם לדוגמה, אנחנו מדברים על קומפוננטות פרונט-אנד, אז כן, שם יש את זה יותר, זאת אומרת, שם באמת יש עבודה תשתיתית על קומפוננטות, ששאר הצוותים משתמשים בהם, ואם אנחנו עושים איזשהו ריפקטור לקומפוננטה מסוימת, אז כן חשוב לנו שבסוף כן זה יעבור אצל כל הצוותים וידאגו לעשות את הדפריקציה אצלהם או את השינויים המתאימים. אבל בשאר הדברים זה לא כל כך עובד ככה. בדרך כלל אנחנו משתמשים לקח, בעצם מנסים להשתמש באיזשהו use case. use case אמיתי. זאת אומרת, אנחנו לא בונים איזושהי תשתית רק כי היא נראית לנו מגניבה, אלא כי אנחנו מקבלים איזשהו use case, ואנחנו בונים פתרון ל-use case הזה, והרבה פעמים גם צוות התשתיות הוא הראשון להשתמש ב-use case הזה. זאת אומרת, גם אם הצוות הזה זה לא ממש בדומיין שלו, הוא כן יעשה את ה-use case הראשון, ייתקל בכל הבעיות הראשונות, ואז ייתן את זה לצוותים אחרים לשימוש. זאת אומרת, בכל מקרה, הדברים שאתם עובדים עליהם, זה במקביל לזה שהפלטפורמה רצה ועובדת, ולא, אין כאילו הפסקת עבודה או משהו כזה. אנחנו עכשיו עובדים על משהו מסוים, ולכן החלק הזה בקוד כאילו אי אפשר לגעת בו. זה תמיד במקביל, נכון? תמיד במקביל, תמיד. זה אחד גם העקרונות של קייטו, תמיד סייד ביי סייד. אנחנו לא עוצרים את העולם ואומרים, לא, תעברו עכשיו, אלא ממש נותנים אלטרנטיבה. איך, נגיד את בונה איזושהי קומפוננטה בפרודקשן, משפרת את פרודקשן. ומישהו שמשתמש או מישהו שמטמיע איזושהי תשתית ממה שהצוות התשתיות הזה מפתח, רוצה להשתמש בדבר הזה, לא יודעת, מכניס בג. איפה האונרשיפ? כאילו, הצוותים האחרים כאילו יכולים להרשות עצמם לשחרר, כאילו להגיד אוקיי, זה של התשתיות, התשתיות יטפלו בזה. כאילו, זה לא קצת מוריד אונרשיפ מהצוותי בקן? לא, האמת שאונרשיפ זה, זה שאלה טובה. אז אני חלק את זה לשניים. אם אנחנו מדברים על שינוי שהוא ממש פרופר בתשתיות,
איזשהו צוות רצה לשינוי, לעשות איזשהו שינוי, שאגב שזה לגמרי אנחנו פתוחים לזה, צוות התשתיות לא היה פנוי, אמר לאותו צוות, לצוות השני, בבקשה, בואו תכניסו את השינוי, אבל כן עושה ריוויו לשינוי, בודק איתם שהכל בסדר, שזה לפי הסטנדרטים והם מבינים והכל. עדיין הקומפוננטה הזאת היא באחריות צוות התשתיות, כמו כל צוות אחר שאנחנו רוצים להכניס אליו דברים. אז זה דבר אחד. דבר שני, זה בעצם איך לגלות בעיות בפרודקשן שהן כלליות. ושם באמת צריך להשקיע הרבה בליצור מנגנון אלרטים שהוא מאוד מאוד ספציפי. וככה אנחנו יודעים באמת לנתב את הבעיות, אם זה בעיה שהיא תשתיתית יותר, או בעיה בקומפוננטה אחרת ששייכת לצוות מוצרי. צריך ממש כל הזמן לעשות ריפיינמנט לאלרטים ולמנגנון הזה, במיוחד כשגדלים, כדי שזה ינותב הכי מהר למקום המתאים. יוצא מצב שנגיד יש לך אלרט באזור מסוים, ואז מישהו מצוות תשתיות צריך לבוא ביחד עם מישהו מצוות מוצר, ועושים רגע ביחד את הדיפ דייב לגלות איפה הבאג? ביחד כאילו? כן, כן, לגמרי. זה קורה לא מעט. באגים. תגידי, ובהתחלה כשהקמתם את הצוות הזה, אנשים רצו להצטרף, אנשים לא רצו להצטרף, כאילו, זה עניין, צוות תשתיות, שמוגדר תשתיות. כן, זה עניין. כן, אני חושבת שכמו נטייה כזאת של לבקאנד, נטייה לפרונטאנד, אז יש גם נטייה לתשתיות. וממש אני רואה את זה גם בחברה הקודמת, שהקמנו את הגילדה, אז גם היו אנשים שהם, היה להם יותר כזה אפיניטי לתשתיות ולדברים שהם גנריים, ויש אנשים שיותר אוהבים לראות את ה-value, לראות את את ה-customer. כן. אז ממש אני חושבת שהיה פה איזון טוב, והיה מספיק אנשים שגם היה להם את הפשן הזה לתשתיות. אתם עשיתם את הסקאוטינג, או שאנשים יכלו לבוא ולהגיד כאילו, בא לי לעבוד על האזור הזה, בא לי לעבוד על דומיינים שהם יותר כאלה, תשתיתיים נגיד? כן, בסוף את מכירים אנשים, כן. ומאוד משתדלים שכן, ואני חושבת בכלל, בכללי, כאג'נדה זה טוב לדעת מה אנשים רוצים לעשות, איפה הפשן שלהם, כי איפה כן. שהפשן שלהם, שם זה הווין ווין של כולם. לגמרי. אני גם אוהבת למצוא פשן של אנשים, לחפור עמוק ולמצוא אותו. כן. מה היו האתגרים בעצם בהתחלה של הצוות, כשהצוות רק הוקם? אז תמיד כשאנחנו מדברים על תשתיות, אז קודם כל, יש את השאלה מה זה תשתיות. וכמו שדיברנו, זה יכול להיות כלים, זה יכול להיות library, זה יכול להיות תיקון של flow, זה יכול להיות קומפוננטות, כן. זה יכול להיות באמת הרבה מאוד דברים, זה יכול להיות גם פיצ'רים מוצריים שהם מוגדרים כתשתיתיים. אז היה צריך זמן כזה להבין, אוקיי, במה אנחנו מתמקדים, זה יכול להיות הרבה דברים, וגם להבין שזה לא צוות שמייצר value שנראה לעין ללקוח. וזה אני חושבת החלק הכי קשה. כן. הכי קשה גם להנהלה הבכירה יותר, לבלוע. להבין ש... אוקיי, זה לא... אין פה value מיידי שהלקוח רואה. כן, גם כן, לאנשים, כן. כאילו, אוקיי, אני עובדת על משהו, אני עובדת עליו, אני עובדת עליו, אני עובדת עליו, אני עובדת עליו, זה נגמר, זה לא נגמר, עשיתי משהו, עזרתי למישהו, כאילו, גם אנשים צריכים לראות את הווליו שהם נותנים. זה גם אתגר. כן. נכון, נכון, וזה דברים שהם לא, הם לא כך מדידים, הם לא נספרים. ובמיוחד בהתחלה, לרמפ-אפ, זה קשה מאוד להראות את הערך הזה. כן. אבל בסוף הראיתם אותו, אני מניחה. בסוף, כן, כן. כן, ברור. כאילו מה, התחלתם כל... למדוד? כאילו איך התחלתם למדוד את הדבר הזה באמת? אז באמת באיזשהו שלב אמרנו, אוקיי, אנחנו מתחילים לעבוד על use cases שהם אמיתיים. ניקח איזושהי בעיה ונעשה גם את ה-use case הראשון. ונראה את ה-value, והנה זה ה-use case הראשון, ויש פה value מאוד מהיר, ועכשיו נותנים את זה לצוותים אחרים,
והנה זה תשתית שכולם יכולים להשתמש בה. וברגע שפיצחנו את זה, כן. שזה דרך use case ש, שצריך אותו, שהוא, שזה לא איזה תשתית כזאת שאנחנו בונים בצד ו, ולא יודעים מהלקוחות שלנו ולא מחוברים לשטח, אלא מאוד מחוברים לשטח, גם מקבלים פידבקים מלקוחות, אז זה שינה, זה שינה את ה, גם את התפיסה, גם בתוך הצוות וגם כלפי חוץ. אני חושב שזה עשה הבדל. מגניב, ואני מניחה שגם בהתחלה כשהתחלתם, כאילו עד שהגעתם להבנה של איזה use case ראשון לעבוד עליו, היה לכם בטח רשימה ארוכה של כאבים שכבר הכרתם, ואז אפשר היה לעשות באמת את התהליך, כמו שאת אומרת, כזה, אוקיי, לבחור את ה, אולי את ה-low-hanging fruit, אולי את המשהו ארוך יותר, כזה, איך לעשות את הפריוריטיזציה, שזה כבר עבודה של backlog וספרינטים וזה. כן, כן, בכלל, פרקיזציה וצוותי תשתיות, זה אומנות. פרק ב'. כן. או אחר כך בפאנל. כן, כבידי. אז המצב היום, כמה זמן בעצם מאז שהצוות הוקם? זה סדר גודל של שנה וקצת. מגניב. זה, כן. איך זה נראה? זה נראה שונה? כן, קודם כל יש צוותים שהם נפרדים, יש צוות בקאנד, צוות פרונט-אנד, ויש, אנחנו רואים שהיה אמנם קשה להתניע, אבל אנחנו רואים גם את הצורך, ואנחנו רואים גם את את האדופשן משאר הצוותים, ויותר ויותר גם מקבלים את הפידבקים מהצוותים, ומקבלים מהם גם רעיונות, גם כל מיני דרישות, שזה אחד המדדים של איך יודעים שאנחנו עושים פה משהו שעובד. חד משמעית, כן. מדהים, ממש. אז מה הצעדים להמשך של הקבוצה? לגדול. כמובן. כן. כן. ובתוך כל הגדילה הזאת, בעצם... לגדול כי יש הרבה כאבים. גם יש הרבה כאבים, גם יש באמת המוצר גדל כל הזמן, כאילו חברה שצומחת, אם התחלתי עם צוות וקצת, אז עכשיו יש לי בקבוצה 6 צוותים, ואנחנו כל הזמן גדלים. וספציפית לצוותי התשתיות, אז בעצם הגיעו עוד אתגרים של איך צוות תשתיות גדל ביחד עם הקבוצה. או איך הוא נשאר מקום שבאמת נותן את המענה ולא הופך לבטלנק. כן, לגמרי. שזה הנקודה שבה אתם נמצאים כרגע של האיזון הזה. של האיזון, ואני חושבת שגם אנחנו גם יודעים איך לענות על האיזון הזה. כן. אבל זה טוב שאתם מודעים לדבר הזה, כי באמת זה קורה, ואז לפעמים מגלים את זה כזה בדיעבד, של כזה, אוקיי, אני פשוט כל הזמן מחכה, אני כל הזמן בהמתנה, כאילו, זה טוב שאתם כאילו תופסים את זה לפני. לא, חשוב להבין ש זה לא משהו ש... זה לא צוות שאמור להיות בטלנק בשום צורה. זה אינאבלר לפרודקטיביטי. כן. וברגע שאנחנו מבינים את זה, אז אפשר לשחרר מהרבה דברים. זה לא צוות שמחזיק אצלו בצורה ריכוזית את כל התשתיות, ורק הוא יכול לגעת בדברים, ורק הוא יכול ליצור ליבריריז או קומפוננטות תשתיתיות. ממש ממש לא. ממש לא המצב. אם זה היה המצב, היינו במקום לא טוב. כן. מעולה. כן. יש לך איזשהו טיפ למי שעומד להוביל איזשהו מהלך כזה של יצירת צוות אינפרה, פלטפורמה, תשתיות, כל אחד ואיך שהוא קורא לזה? אז חשוב להראות את ה-value, מה יצא מזה. אז ממש להראות דרך use cases אמיתיים, שאם היה צוות או הייתה גילדה שמטפלת בכאבים הקומון, כמה מהר יכולנו לעשות דברים אחרים, וכמה יכולנו לפנות מפתחי מוצר לעשות את העבודה שלהם יותר מהר. כן. ובמילים אחרות, כמה יכולנו לדלבר יותר מהר, כן. והטיים טו מרקט שלנו היה יותר טוב. מאמן. אני חושבת שזו נקודה מאוד מאוד חשובה. מאמן. אז תודה רבה. תודה, היה לי כיף. היה לי סופר מעניין, ממש. זה דברים כזה שאני חושבת שזה נכון לעשות רגע את הזום אאוט ולדבר על הדברים האלה בצורה שהיא מאוד כאילו ממוקדת על כזה, על המטה. כי הרבה פעמים אנחנו כזה בתוך השגרה ואנחנו לא עוצרות רגע באמת להסתכל על הנושא הזה של תשתית כאילו, כפילוסופיה אפילו. אז תודה רבה, ממש ממש נהניתי.
אז דיברנו קצת על בכלל, על כאילו איך מקימים צוותי תשתיות, באיזה כאילו יש מגוון צורות להקים צוותי תשתיות, איזה אתגרים, איזה כאבים, אם זה נובע, איך משקפים להנהלה, ועוד כל מיני דברים באמת כמו שדיברנו פה בפרק. ממש ממש תודה. בשמחה, תודה לך, היה לי מאוד כיף. אחלה, גם לי. מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרי ברווזגומי בטוויטר, בפייסבוק ובאינסטגרם. ניפגש בפעם הבאה. ביי לירון. ביי ביי.